Tu la voiture? Oui, comment? Ah ouais? יא, מה אתם משאירים אותי עם כל ה... שלום, אני נטע, וברוכים הבאים לאולפן הלא כל כך מסודר של משימת רקיע. לכולנו בבית יש פח, ופעם ביום עובר אוטו זבל ומפנה את האשפה. אבל מה קורה לזבל שמצטבר בתחנת החלל? האם עובר שם אוטו זבל חללי? אגב, כאן יש לנו פתיח שמנקה את האולפן. שימו לב, פתיח! אז... טוב, יופי, איציק, הרי עשת את הטריק. אוקיי, בתחנת החלל מייצרים לא מעט אשפה. הזבל בתחנת החלל מתחלק לכמה סוגים. למשל, חומרה, מכשירים, שאריות ניסויים, דפים וגם בגדים. חומר אורגני, שזה שאריות אוכל, תרופות וגם... אין דרך אחרת לומר את זה. קקי. אבל איך זורקים את הזבל? בתחנת החלל אין פחים, אז יותר נכון לקרוא לזריקה של זבל אחסון. תכירו את ליאונרדו. זה השם של חלל האחסון בתחנת החלל הבינלאומית. האחסון בתחנה חייב להיות מסודר מאוד, והוא כולל פרוטוקול מדוקדק וגם מערכת ממוחשבת שמתעדת מה מאוחסן איפה. הציוד שמשמש את האסטרונאוטים והאסטרונאוטיות מאוחסן בשקיות לבנות, והאשפה מאוחסנת בשקיות כחולות גדולות. גם האשפה מנוהלת ברשימה, ולכל סוג אשפה יש שקית נפרדת שניתן לזהות לפי מספור. אז איך מפנים את האשפה? פעם בחודש או חודשיים, האשפה נאספת. לפעמים משתמשים בחלליות מטען כמו הדרגון כדי להחזיר את האשפה, ולפעמים מגיעה אל תחנת החלל חללית חד פעמית. כן, כן, אתם שמעתם נכון, חללית חד פעמית. לחללית הזאת קוראים סיגנוס, והיא נשלחת מכדור הארץ אל תחנת החלל עם אספקה עבור הצוות. ולאחר שהיא מסיימת את משימתה העיקרית, ממלאים אותה בשקיות אשפה. החללית מתוכננת כך שלאחר שהיא עוזבת את תחנת החלל ונכנסת מחדש לאטמוספירה של כדור הארץ, היא נשרפת לחלוטין! רגע, מה אמרתי עכשיו? תריצו שנייה לאחור? ניתנו לך לדבר, סיני! היא נשרפת לחלוטין! אין מצב, אולי דיברתי מהר מדי, אתם יכולים לשים לי שנייה הילוך איתי עלה? היא נשרפת לחלוטין! שמעתי נכון, החללית נשרפת ואיתה כל הזבל. זה מטורף, איך דבר כזה קורה? אני יודעת איך זה קורה, כי אני נטע מהסרטונים. הכניסה של החללית לאטמוספירה במהירות עצומה של 28 אלף קמ"ש יוצרת חום רב. כמה רב? משהו כמו 2,000 מעלות צלזיוס. החללית אין שכבת הגנה מתאימה והיא נשרפת. אבל זו לא טעות, זה תכנון. כי השריפה של החללית היא גם השריפה של הזבל. אז בתחנת החלל יש זבל ודרכים מאוד לא שגרתיות להתמודד איתו. ולעוד עובדות מדהימות על תחנת החלל, אתם מוזמנים לראות עוד סרטונים של משימת רקיע. עד אז אני חייבת לשמוע את זה שנייה שוב. תראו לי את הסרטון שלי. על ונכנסת לסרטון של כדור הארץ. זה משוגע. היא נשרפת לחלוטין.